חברות וחברי הכנסת, אזרחי ישראל, אני פותח את ישיבת הכנסת היום, יום חמישי, כ"ז בתשרי התשפ"ד, 12 באוקטובר 2023. לפני שאפתח בדברים, אני מבקש לחדד את ההנחיות למקרה שתשמע התראה של פיקוד העורף. כל הנוכחים כאן באולם המליאה התבקשו לצאת בצורה מסודרת לפרסה, שהיא המרחב המוגן הקרוב. השוהים ביציע העיתונאים התבקשו לצאת למסדרון חושן הסמוך, ובכל מקרה כולם מתבקשים להישמע להוראות אנשי משמר הכנסת. הם מתורגלים ומכירים היטב את המרחבים המוגנים. חברות וחברי הכנסת, מטרתו של הדיון המיוחד הזה לנקוט בכל האמצעים, במקרה זה ממשלת אחדות לשעת חירום, כדי להביא לניצחון צה"ל וכוחות הביטחון, לניצחון מדינת ישראל ועם ישראל המאוחד במאבקו מול ארגוני הטרור, על החושך, הרשע והאכזריות התהומית שהם מביאים איתם. מדינת ישראל ספגה את המהלומה הכבדה ביותר בתולדותיה. משפחות שלמות נהרסו ושרויות באבל קשה. אחרות בחוסר ידיעה על גורלם של יקיריהם, אחרים פצועים בבתי החולים. ביקרתי השבוע חלק מהמשפחות ושמעתי מפי כולן, ללא יוצא מהכלל, את אותה הדרישה: השמדת האויב, ניצחון מוחלט, שמותם של יקיריהם לא יהיה לשווא. אנו כולנו כאומה כואבים יחד, מתאבלים יחד, וכעת נלחמים יחד.